היי לכולם ותודה רבה שחזרת לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז היום יש לי בשכן את סרטון מועדפי חודש ינואר. זה הסרטון הראשון של מועדפי חודש לשנת 2017. יש לי כאן כמה מוצרים ממש כיפים שבאמת באמת מאוד מאוד אהבתי החודש והשתמשתי בהם המון החודש, ולא סתם נכנסו לסרטון הזה. אז אם מעניין אתכן לדעת איזה מוצרים עשו לי את החודש הראשון של שנת 2017, אז פשוט תישארו איתי ותמשיכו לצפות. אז המוצר הראשון שממש ממש חרשתי עליו החודש זה פלטת הקונטור הרטובה של פלורמר, שלי בגוון 01 לייט. זו פשוט פלטה מדהימה, היום גם השתמשתי בה. אני ממש ממש אוהבת, קודם כל, החומר, בעצם הקונטור, הם מאוד מאוד נעימים, הם חמתיים, וממש קל להשתמש בהם. מאוד קל למרוח אותם ולטשטש אותם ממש בשניות, לא צריך בהגזמה עכשיו להתעסק עם זה ולמרוח את זה, וזה נתקע וזה עושה סימנים, לא. זה לא סבוץ, זה לא קשה לטשטוש, זה מאוד מאוד קל לטשטוש, מאוד מאוד קל לשימוש. אני ממש ממש אוהבת את זה. אני משתמשת בגוונים 3 ו-2 ביחד. אני בעצם עושה קודם כל הצללה עם גוון 3, הכהה יותר, ומעליו שמה פס בגוון 2, ואז מטשטש את זה ביחד, וזה יוצא לי מין בפייד אאוט כזה כלפי מעלה, מאוד מאוד יפה. בגוון 1 אני עושה קצת הערות, ממש בנקודות, אני מניחה את זה כאן ומטשטשת. אני מאוד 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 אוהבת את הפלטה הזו, מאוד נליצה עליה בחום, היא גם לא יקרה, אני לא זוכרת כמה היא עולה בדיוק, אבל היא לא יקרה, היא נמכרת גם בחנות של פלורמר וגם באתר גילטי, אז כמובן שאני אשאיר לכם קישור לגילטי בתיבת המידע. אני באמת נליצה עליה בחום, אם אתם מחפשות פלטת קונטור רטובה, זולה ובאמת באמת באמת טובה, אז אני נליצה לכם עליה בחום. שני מוצרים שהם בעצם די חדשים בשוק, זה המברשות האלה של ביוטיקר. אני קיבלתי את החבילה הזאת לפני משהו כמו שבוע וחצי, שבועיים, ואני רוצה להגיד לכם שאני פשוט מאוהבת את המברשות האלה. הייתי קצת סקפטית לגבי הביצועים שלהם, ואני רוצה להגיד לכם שאני מופתעת מאוד מאוד מאוד. מדובר במברשות ממש איכותיות וטובות. הצמד הזה ביחד עולה 35 שקלים, ויש עוד כמה צמדים של מברשות קטנות יותר, גדולות יותר. בעצם לגרסה הזאת של המברשות בסגנון המברשת שיניים, יש כמה וכמה גדלים שביוטיקר הביאו. ואני רוצה להגיד לכם שאני מה זה מופתעת מביוטיקר, הם פשוט עוקבים אחרי הטרנדים בצורה ממש ממש מהירה, מיישמים ומביאים אלינו הכל במחירים מאוד מאוד זולים ומאוד מאוד נוחים, ובאמת באמת באיכות טובה. אישית אני מאוד מאוד אהבתי את המברשת הזו, מספר 06-060V, Flawless Brush. אני מאוד מאוד אוהבת לטשטש איתה את ההצללות הרטובות, עם הפלטה של פלורמר שדיברתי עליה לפני שנייה, אז אני בעצם מניחה את הקונטור וביחד איתה מטשטשת את הקונטור כלפי מעלה. היא באמת מדהימה, היא נותנת תוצאות מאוד מאוד יפות וטבעיות. היא מברשת 08OV, Flawless Brush. אני בעצם אוהבת מאוד מאוד להניח פודרה, בעיקר כשאני רוצה לעשות את שיטת האפייה, אז אני מאוד אוהבת לעשות בצורה כזו, וגם לטשטש איתה, וגם במצח. היא פשוט מאוד מאוד נוחה לדבר הזה, כי היא די גדולה, היא גם יכולה מאוד מאוד להתאים למריחה של מייקאפ, לטיטוש של מייקאפ על הפנים. באמת שתי מברשות מומלצות, מאז שקיבלתי אותן, אני משתמשת בהן על בסיס יומי, ואני ממש ממש אוהבת אותן. מברשת נוספת שאני רוצה לדבר עליה, ולהלל אותה, כי היא פשוט שווה את זה, זה F25 של סיגמה. זה בעצם מברשת מולטיטאסקינג ברמה אחרת לגמרי, היא פשוט מתאימה להכל, היא מתאימה החל משימר עד פידור מתחת לעיניים ופידור על כל הפנים, עד ללהעיף את הפידור מהפנים, הצללות, סומק, היא כאילו פשוט טובה להכל כמעט. מברשת מדהימה מדהימה מדהימה, אני המון זמן רציתי אותה וסוף סוף יש לי אותה כבר תקופה, ואני פשוט מאוהבת בה. מברשת פשוט מצוינת, שאני ממש ממש אוהבת, וממש ממש נמצא עליה בחום. מוצר נוסף שיש לי כאן זה ה-Radiance Reval Concealer של בורז'ואה, שלי בגוון 02 בז'. אז בורז'ואה הוציאו לפני משהו כמו חודש וחצי, חודשיים נראה לי, משהו כמו חודשיים יותר, את הקונסילר המושלם הזה. כפי שאתם יודעות, אני משתמשת כל הזמן בקונסילר של קט וון די מאז שחזרתי מארצות הברית, אבל הקונסילר הזה הוא פשוט בעיניי באותה רמה. פשוט כאן בארץ, כן, הוא מאוד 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 נעים, יש בו לחות, מרגישים את הלחות הזאת בשנייה ששמים אותו על האור, הוא מכסה מאוד מאוד יפה את כל הכהויות ומה שיש לכן מתחת לעיניים, גם את הדמומיות, אני משתמשת בו גם לכסות את הדמומיות על הפנים, הוא מאוד מאוד נעים, מאוד מאוד טוב ומאוד מאוד עמיד, הוא לא נכנס לקמטוטים, בקיצור, הוא באמת קונסילר שנראה טוב, אני משתמשת בו על בסיס יומיומי לעבודה, את הקט וונדי, אני שומרת בדרך כלל ליציאות ולאירועים, מכיוון שהוא טיפה יותר עבה וטיפה יותר עמיד, אבל זה קונסילר מושלם, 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 גם ליום יום, גם כשאתם יוצאות, באמת קונסילר מעולה.
תמיד יש לי את ההתלבטות איזה מהם אני אשתמש עכשיו, אבל אני רוצה להגיד לכם שזה באמת קונסילר מושלם ומעולה, וכיף שיש קונסילר כזה בדרג סטור. מוצר איפור נוסף שיש לי כאן בסרטון הזה, זה השימר בליספול החדש של אופרה. אין לי, קשה לי לתאר במילים כמה אני מאוהבת בשימר המושלם הזה. אם מאוד מאוד אהבתי את הרודאו דרייב של אופרה הקודם, אז את זה אני אוהבת פי מיליון. הגוון שלו הרבה יותר מחמיא בעיניי, הרבה יותר יפה. וברדרד זהוב מושלם מושלם מושלם, מחמיא לכל גוון אור. הפיגמנט שלו מטורף, הוא נראה מהמם. אין יותר מדי מה להרחיב, פשוט שימר מושלם. אז זהו, אלה בעצם מומלצי מועדפי חודש ינואר 2017 שלי. מומלצי החודש הראשונים ל-2017. זה באמת מוצרים שהשתמשתי בהם המון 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 החודש, והייתי חייבת פשוט להמליץ לכן עליהן. אם אהבת את הסרטון, אני כמובן מאוד מאוד אשמח שתפרגנו לי בלייקים, וכמובן תירשמו לערוץ בכפתור הסאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה. אני יותר מאשמח לקרוא את התגובות שלכן, ומה אתן חושבות על המוצרים, אם מתנסתן בהם, האם אתן רוצות להתנסות בהם, האם הם גם מומלצים שלכם, האם גם אתן חורשות עליהם, וכל מה שבא לכן לכתוב לי, אני ממש אשמח לקרוא. אני כמובן מאוד מאוד אשמח שתצטרפו אליי בכל הרשתות החברתיות, סנאפצ'אט, אינסטגרם ופייסבוק, אני מחכה לכן גם שם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת המון. מואה.